ועכשיו לפינה, כמו שאתה יודע תמיד, עכשיו אני תמיד אוהב את זה. והלא היא? דודי רובינשטיין. דודי הצדיק, נכון? אנחנו בפינה מסביב לעולם. בתוכנית הקודמת, איפה היינו? באוקראינה. נכון, היינו סיבוב באוקראינה, שזה היה קייב, ז'יטומיר, ברדיצ'וב, משבוש, ואז דודי השאיר אותנו בצומת דרכים. ואנחנו בחרנו לא ללכת לכיוון פולין, אלא לכיוון השני ששם זה הכי מעניין לנו. נכון? אז בוא נגיד קודם כל שלום לדודי רובינשטיין, הלו דודי הצדיק, המדריך האישי שלנו, ונתכנן טיולים במקצועו. אם אתם רוצים תוכנית ככה לעשות בטיול בחול, שהכל יהיה מאורגן, הכל מדויק, אוכל כשר, מקומות אטרקציות, ובמחירים הכי זולים, ובמקומות הכי נכונים, וגם כמובן מנהלת חול מעודר, שדיברנו על זה בעבר. אז בוא נגיד שלום. שלום לך, דודי הצדיק. שלום אבא יהודה, שלום יונתן. היום אנחנו נגיע לאומן. אופה, אומן, אני חושב, אין ספק בשום, ללא שום מתחרה, אומן נמצא, זה המקום היהודי, הקבר היהודי הכי מתויר בעולם, בחוץ לארץ, אומן, נכון? אומן זה חול מעודר אמיתי. מכל גווני העדות שמרכיבים את הציבור החרדי מרגיעים לשם, חסידים, ליטאים, ספרדים, מזרחיסטים, מסורתיים, תמיד שוקק חיים, שלא נדבר על ראש השנה, 50,000 איש. מי סופר. מי סופר. כן. אומן ממש, בית חיינו שבאוקראינה, הציון של רב נחמן, אבן שואבת לתפילות, לבקשות, לתחינות, תיירות שלמה התפתחה סביב אומן. רק נציין, חשוב להגיד שהסיבה, כי רבי נחמן אמר שני דברים. אחד, הוא ביקש מהחסידים שלו שיעשו את הקיבוץ הגדול, ככה הוא קרא לזה, פעם בשנה שכולם בראש השנה התקבצו ביחד. הוא אמר, המקום הכי טוב זה יהיה באומן על הקבר שלי, אבל או במירון או בירושלים. אז מי שמחסידי ברסלב משתדל להגיע לאומן, או מירון או ירושלים, ולכן, ואליהם הצטרפו הרבה מאוד אנשים, כי רבי נחמן הבטיח שמי שיגיע לקבר שלו ויגיד את התיקון הכללי, שזה 10 פרקי תהילים, הוא מבטיח לו שהוא לא יעמוד בלי תשובה, ושהוא ימשוך אותו בפאות, ככה, החוצה מהגיהנום, ממש ככה. ולכן אנשים כל כך מקפידים להגיע לשם, וממש, זה פשוט לא יאומן. מדיפייס ולחרויס ציין. זה תרגום ליידיש, שבפאות אני אמשוך אותם החוצה. יונתן, תשאל אותי, למה רבי נחמן מברסלב לא קבור בברסלב? כן, כי בניגוד כמעט לכל החסידים הם קבורים בעיר שלהם. נכון, אדמו"ר מגור קבור מגור, האמת היא שבברסלב יש לנו קבר של רבי נתן מברסלב, החסיד שלו, שזה שעה, שעה ורבע נסיעה מאומן ואפשר לשלב את זה, אבל רבי נחמן קבור באומן. זה עיירה, עיר תעשייה, לא הייתה איזה מרכז חסידי ידוע. יש סיפור מאוד מעניין למה רבי נחמן ביקש להיקבר דווקא באומן. בפרעות שעברו היהודים... בתחתת, נכון? בתחתת הגיעו לשם איוון היום, חמיניצקי, ואמר ליהודים, יש לכם ברירה אחת. או להתנצר, או שאני שוחט אתכם. ולא היה יהודי אחד מכל ה-30,000 שפחד ממנו ואמר לו, אני ממיר את יהודתי. כולם הסכימו אחד אחרי השני, כל הקהילה, להרג על קידוש השם. וואו, ממש להרג על מקום, קידוש השם ממש, כפשוטו. פשוט כפשוטו. להרג על קידוש השם. היה להם בחירה או לחיות כמו גוי או למות כמו יהודי, והם בחרו למות כמו יהודים, 30,000 יהודים, שם בעיר אומן. שם, זה ממש נמצא שם בין שתי גברות. דודי, אליך. הקבר של רב נחמן קבר נמצא על אחד מהגברות האלו, וזה המקום שהוא ביקש להיקבר, ובאמת לכהנים בנו שם בחוץ כזה הגבעה מעל הגבעה, שהם יוכלו להתקרב לקבר, וכל שאר אלפי היהודים נכנסים לתוך מתחם הקבר, ותמיד שתגיע לשם, אתה תראה שם מישהו משתתח, מבקש, מתחנן, שר, לומד חסידות, אומר פרקי תהילים, יש שם תמיד אוכל ושתייה לכל היהודים שבאים, מקום מאוד מאוד מרגש, עוד דמעות או שמחה, עוד דמעות של שמחה.
כל זה קרוב לרחוב, כבר קורא לו רבי עקיבא של אוקראינה, רחוב פושקינה. רחוב פושקינה, ברור, יש כיכר פושקינה ורחוב פושקינה, אתה מסתובב שם, אתה רואה ברחוב, כל השלטים בעברית, כל החנויות בעברית, מוזיקה בעברית, יש הפלאפל, חנויות דיסקים, חנויות של נחנחים, הכל, הכל שם בעברית. יונתן, אתה לא מבין לאיפה אתה מגיע לשם, אתה מגיע מהנסיעה הגדולה, מאומן, מכיוון קייב או מכיוון אודסה, ופתאום אתה רואה שלטים בעברית, ופלאפל, הכל בעברית, והשם בעברית, ואפילו האוקראינים, אומרים לך שקל, שקל, כאילו להחליף לך את הגריבנה לשקלים. אפשר להגיד שכל האזור, כל האזור הפך לבתי מלון, אכסניות ובתי מלון ליהודים. היהודים קנו שם את כל הבתים, והם בעצם בעיקר בראש שנה מזכירים את זה לאנשים, ובנו שם גם מקום גדול לאוכל ומקום גדול לתפילות. אגב, לא ידעו איפה הקבר, אבל היה מסורת להגיד, היה שם איזה בית של זקנה, והמסורת היה שמאחורי, ליד החלון השני שם הוא קבור. ובאמת אחרי שחומת הברזל נפלה בערך לפני 35 שנה, משהו כזה, אז הגיעו יהודים וחיפשו את הקבר ומצאו את זה בדיוק כמו שהיה כתוב ליד החלון השני. בהתחלה זה התחיל רק מסימון על הרצפה ועד עשו קבר, ואז קנו את הבית ואז עשו ציון ענק, מה שאנחנו רואים היום. בדיוק. יש לך, תוכל למצוא שם יונתן, ממלון 5 כחבים דלקס, ברמה הכי מפוארת, ועד אכסניה ש-20 בחורים ישנים בחדר, לכל כיס, לכל טעם, כל שבת. אנשים מגיעים לשם, אומרים, זה יותר זול לי להיות, לעשות שבת עם טיסה, עם 5 סעודות, כנהוג באומן, ולהתפלל אצל רב נחמן, מאשר מלון בארץ. אם לא היה קורונה, זה ממש נהיה קו תיירותי פעיל ביותר. ומשם אנחנו בעצם יוצאים מרחוב פושקינה, שאמרנו שזה סוג של איצקוביץ' בני ברק, רבי עקיבא, איך שנקרא לזה, של בני ברק. אנחנו יוצאים קצת מחוץ לעיר. יש לנו את גן סופיה, שאגב הוא משמש, תמיד הולכים כל האנשים שמגיעים בראש שנה, הולכים לשם לעשות תשליך. בתפילת מנחה אחרי היום הראשון, הולכים לעשות תשליך על הנהר, שם יש אגם ענק, יפה יפה. אז דודי, בוא ספר, בוא תוביל אותנו קצת. קודם כל יש... מה זה גן סופיה? קודם כל יש אמירה של רב נחמן, שהוא אמר, אינומן זן, אין סופיה נישט. הגן הזה להיות נמצא... באומן, ואיך אפשר להיות באומן ולא להגיע לא להיות בגן סופיה? יש מסורת בברסלב, למה רב נחמן אמר את זה. הגן הזה היא על שם הבת של הרוזן פוטוצקי, שאומן הייתה תחת חסותו, ובסיבוב הקודם, סיפרת לך שיהודי אומן נהרגו על קידוש השם, היה סיבוב קודם שניסו להרוג את יהודי אומן, והרוזן הזה פשוט הגן על היהודים מפני הפורעים, ואמר להם, אני לא אתן להרוג את היהודים. אמרו לו, או שאתה לא נותן להרוג את היהודים, או שאנחנו הורגים את הבת שלך. והוא לא נתן להרוג את היהודים, והם הרגו את הבת שלו, סופיה, ובזכותה, בסיבוב הראשון, היהודים ניצלו, ועל שמה הוא בנה את הגן המפואר הזה, גן סופיה, ולכן יש את הנקודה הזאת שאנחנו הולכים לשם, שבזכותה היהודים ניצלו. הגן הזה הוא אחד משבעת פילי אוקראינה, מרשים, ענק, בנוי בסגנונות של ארמונות ורסאי וגנים מפוארים בעולם. זה לא יאומן שאתה באוקראינה. תעלות, מזרקות, מבנים, אגם מרכזי, שאתה יכול לעשוט שייט, לעלות על סירה ולעשות שייט. סירת פדלים, סירת פשוטים, כן. רכבת קטנה של הפארק, שלוקחת אותך בכל הנקודות, כל מיני אופניים להשכרה מכל הסוגים והמינים. מקום יפה יפה לבלות ככה חצי יום, כשאתה נמצא באומן, אל תפספס. אין אומן זן, אין סופיה נישט. ככה אמר רבי נחמן, אם היית באומן, תגיע גם לגן סופיה. אני אקח אותך לעוד מקום שהיהודים מאוד אוהבים ללכת, זה מול הגבעה השנייה. אמרת לך שרב נחמן נמצא בגבעה אחת, הגבעה השנייה, אתה עובר את הגבעה השנייה, אתה מגיע לבזר של אומן, לשוק של אומן, הוא מחולק לצד אחד שוק אוכל, צד אחד שוק בגדים ומתנות. כל יהודי שנמצא בפושקינה, ושם האוקראינים נותנים ככה מחירים מיוחדים ליהודים, אותו סחורה מגיעה מהשוק, אז החבר'ה כבר יודעים לעבור את הגבעה וללכת למקור, להיכנס לבזר ולהשיג את זה במחירים שאותו סוחר הביא את זה לפושקינה,
גם שם אפשר להתמקח, אפילו חובה לא לקנות במחיר הראשון, יונתן, שמציעים לך, אחרי הכל זה בזר, ואתה תחזור עם מתנות יפות לחברים בארץ, אל תפספס. רגע אחד, לפני שממשיכים, תמיד אתה נותן איזה טיפ, משהו שאף אחד לא יודע, אז אולי גם עכשיו. יונתן, התקלת אותי. 50,000 יהודים מגיעים לאומן רק לראש השנה, אני לא מדבר כמה כל השנה, ואתה רוצה שאני אתן איזה טיפ שלא מכירים כל כך הרבה אנשים, אבל אתה יודע מה, יונתן? אני אפתיע אותך. אתה יוצא מאומן, מהיציאה הראשית, אתה מגיע לכביש הראשי, אומן אודסה, אל תפנה לאומן על אודסה, תמשיך ישר לתוך הכפרים. אחרי 5 קילומטר אתה מגיע לכפר קטן, אף אחד לא דורך שם, זה כפר אוקראיני של כמה פרות וכבשים, נקרא פיקוביץ'. יש שם אגם קטן, אגם פיקוביץ', על האגם בנו סוג של כפר נופש, עם מחצלות וסוכות ושייט קטן ומפלים, ואתה לא מאמין שאתה 7 דקות מכל הבלגן של פושקינה והצעקות של השוק ושקל שקל גריבנה גריבנה. מקום פסטורלי, אתה חושב האם אתה בשוויץ או באוקראינה? הנה יונתן, הצלחתי להפתיע אותך גם באומן. כל הכבוד. כל הכבוד, לא חשבתי שבאומן הוא יצליח להפתיע אותנו, ואני הייתי כמה פעמים באומן ולא הייתי שם, אז אני צריך לחזור ולקחת מנו המלצות כמו שצריך. אבל אתם, הצופים שלנו, אתם כבר יודעים את, את כל הטיפים, אז דודי רובינשטיין, דודי הצדיק, מתכנן טיולים, מנהל חול מהודר, אז באמת, הפעם הייתה ממש, התעלית על עצמך, ותודה כן. רבה לך דודי. כן, אפילו בעיר של 50,000 תיירים, הצלחת להבין נקודה שאף אחד לא יודע עליה. תודה רבה יונתן, תודה רבה אבא יהודה. וניפגש בתוכנית הבאה, אנחנו חוזרים למקומות מרכזיים, אבל זו הפתעה, לאן?